כן, דובר פה על פרופיילינג גזעני, ראינו את החשוד המיידי, אבל מה שצריך להדליק פה את הנורה זה לא רק זה שיש פרופיילינג גזעני, זה זה שיש שכונות שמבדילות את יוצאי אתיופיה משאר החברה, שיש גטאות, בנו גטאות, ריכזו ב-15 יישובים את יוצאי אתיופיה. בגלל זה זה מוזר שאנשים שחורים מסתובבים ברמת אביב. בגלל זה אפשר לעצור אותם, בגלל זה אפשר, המשטרה יכולה לנהוג איך שהיא רוצה. והמדיניות הזאת היא מדיניות של ממשלה. זו ממשלה שלא נותנת דיור ציבורי במקומות שנגישים ושמעורבים עם שאר החברה הישראלית. זו ממשלה שמאפשרת לזה ששליש מיוצאי אתיופיה הם עדיין עובדי קבלן, והיא לא מחסלת את העבודה הקבלנית. זו ממשלה שמייצרת מציאות שבה בעצם יש אוכלוסייה שלמה שלא יכולה להרשות לעצמה, ללכת לאורך דין שידאג להם מול הדברים האלה, וצריכים לבנות על זה שיהיה מישהו שיועיל בטובו להתנדב ולעזור, ואם אין את המישהו הזה, אז נגברים תיקים. הדבר הזה והבעיה הזאת, וחשוב להגיד את זה, ברור שיש פה פרופיילינג גזעני, ברור שיש פה התקפות וגישה גזענית, גם של המשטרה וגם של כל שאר מוסדות המדינה. אם ילד שנולד בישראל נחשב עדיין תחת משרד הקליטה, זה מדיניות גזענית. אם ילד בן 8 שנולד פה הוא נחשב לעולה חדש, אני לא מבין איך עולה חדש יכול להיוולד בארץ. זאת מדיניות גזענית. אבל לצד הדבר הזה יש פה עוד כמה דברים ואנחנו צריכים לשים עליהם את הדגש. המשטרה תוקפת לא רק את יוצאי אתיופיה, היא תוקפת בשכונות מצוקה, היא תוקפת בכפרים הבדואים, היא תוקפת איפה שיש אוכלוסיות שלא מסוגלות לעמוד על הרגליים שלהם ולדאוג לעצמם, כמו במקרה שהיה עם גל בק. שם זה נגמר אחרת, איפה שיש כסף הדברים נגמרים אחרת. והיום אנחנו עושים את הדיון הזה לא בגלל שיושבים פה חברי כנסת מכובדים כאלו אחרים שחושבים שזה חשוב, זה קורה כי היו אלפים שיצאו לרחובות ודרשו לשים לזה סוף. ואני מבחינתי, המסר שלי הוא לא ליושבים למי שיושב בכנסת, אני לא בונה על מי שיושב בכנסת שיביא את הישועה. אני רוצה לדבר לצעירים ולצעירות שבאו לפה ושלא באו לפה. צאו לרחובות, צאו לשכונות, תסתובבו בשכונות שלכם עם המצלמות, תסתובבו בקבוצות, תוודאו שאתם מפקחים על המשטרה. המשטרה צריכה להיות תחת פיקוח דמוקרטי. מח"ש צריכה להיות תחת פיקוח דמוקרטי. מי שצריך לשבת ולפקח על הוועדות האלה זה נציגי ציבור. זה אותם אנשים שסובלים מהאלימות המשטרתית, זה אותם אנשים שסובלים מהכינוי המכובס הזה של שיטור יתר, זה לא שיטור יתר, זה התעללות בשכונות, זה מה שזה. ועד שהם לא ישבו שם, אז לא תעזור גם 1001 ניסיונות להקים ועדות פרלמנטריות שלא שומעים את אותם נערים שחוטפים את המכות בשכונה, ושהם גם לא צריכים אחרי זה לתת להם את הדין וחשבון. וזה המצב, וזה מה שצריך לעשות, לא רק יוצאי אתיופיה. אני חושב שמה שהפורום למאבק בגזענות עושה הוא ראוי ונכון, ואת זה אנחנו צריכים לקדם, כמו שעשינו גם בשבוע שעבר את המשמרת סולידריות עם מיסם אבו אלקיין, שגם משפחת סלמסה בחרה לבוא ולתמוך במשמרת הזאת. סופר יהודה. כן, מול סופר יהודה, כי בסופו של דבר הממשלה הזאת היא תוקפת את העניים, המשטרה תוקפת את מי שאין לו משאבים לעמוד מולה, ואנחנו צריכים להתאחד ביחד, לא על בסיס הדתי, ולא להגיד תתאחדו בתוך העדה ביחד ובואו אחריי, זה נקרא להתפקד לליכוד. לא צריך להתפקד לליכוד, מה שצריך לעשות זה להתאחד ביחד על הבסיס הזה של קורבנות של אלימות משטרתית, קורבנות של אונס, קורבנות של עוני, ביחד נגד אותה מדיניות גזענית ופושעת שהיא פוגעת במעמדות חברתיים ולא על בסיס רק הדתי וגזעני. תודה לך עומר.